מפיקוד העורף? כן, אתה רוצה גורם שלי לשידור? באנגלית, כן. לא, הוא לא באנגלית. There's another one. שעה קיבלנו פה דיווח על נפילה במרחב חולון, רקטה שנורתה מעזה, נפלה פה בשטח פתוח ללא נפגעים, אחרי סריקות פה בשיתוף פעולה עם המשטרה, עם כיבוי אש ועם מד"א, לא נפגעים, יש נזק קל לרסיסים במרחב. רקטה שנורתה מעזה, נפלה פה בשטח פתוח, ללא נפגעים, אחרי סריקות פה בשיתוף פעולה עם המשטרה, כיבוי אש ועם מד"א, לא נפגעים, יש נזק קל לרסיסים במרחב. מה שאמרת פה?